פסטה, עכשיו תורי. תורה לא כלום. שיכינו את זה. וואי, תראו את הלאצ'י. נו, זוזו. טוב. יורד גשם. זוזי שי מעצבנת. למה את חייבת להציג כל הזמן? כל החולצה שלי רטובה. אז מה, זה כיף חם היום. אז תשפריצי על עצמך. צודקת. יופי בן, תקראו למנקה. שמישהו יקרא למנקה. ממש לא בסדר. רואה טוב? מי שמדברת. די, תרימו את זה. זוזי, נו. את מפריעה. לא, תרימו את זה. למה סיננים את זה? כי איבדתם את זה על הרצפה אולי? סבבה, יש מנקה. גם אנחנו אחראים לניקיון של הכיתה. את טועה, זה ממש לא אחריות שלנו. זאת אחריות גם שלנו. יש משהו במה שאומר. את רצינית, זה עבודה שלה, לא שלנו. נכון, אבל זה לא אומר שצריך ככה ללכלך. צודקות, אפשר יותר להשתדל. סחבתם לגמרי, כולה כמה ניירות. לגמרי, מי שישמע. המנקה היא גם בן אדם, צריך להתחשב בה. צודקת. טוב, יאללה, אין לי כוח לכל ההרצאות האלה. גם אני. עומר, אביב, אתם באים? כן. אז מי איתי? היי גלי, רגע אחד אני איתך. טוב, אז תכין את ההזמנה ובקש מהמזכירה לתאם איתך. תודה, יום נעים. כן גלי, מה קרה? זה בקשר לכיתה שלנו, על איך שהכיתה נראית בסוף כל יום, ובכלל, אף אחד לא מתחשב במנקה. ניסיתי לדבר איתם, אבל זה פשוט לא הוגן. אף אחד לא מתחשב בה. אני כל כך שמח שפנית אליי בנושא. את מעלה נקודה חשובה מאוד באמת. אנחנו מדברים על זה המון גם בין הצוות וגם עם התלמידים, וזה כל כך מתסכל שאין שינוי אמיתי. אז איך אפשר לקרוא להם להבין? זה לא פשוט, שיעור אותי צריך לבוא. אילן, חייבים אותך לחוב בחצר. יש שם ריב בין כמה ילדים. תודה מור, אני ליד. בא לי, את נוגעת בנושא חשוב מאוד. בואו נדבר על זה אחר כך וננסה לחשוב על רעיונות איך אפשר לפתור את זה. טוב, תודה. התחלת להגיד. תודה לך גלי שתדעי שאנשים שמשנים דברים בעולם הזה מתחילים בדיוק כמוך. רגע, אבל שינוי את הערך לבוא ממה? אני לא יודעת אם זה להמשיך ככה. אני יודעת, שאם אותי צריך לבוא מבפנים. שאם אותי צריך לבוא מבפנים. צריך לבוא מבפנים. זה הדבר הנכון. אולי נכין למנקה הפתעה? רעיון מעולה.
חברים, מה נעשה? אני אכתוב משהו על הלוח. אני אביא לך שטותי בלוח. אולי תעזור לנו בספר. תנוח היום. רעיון מעולה. יאללה, מבין. רגע, אבל איך קוראים לה? אנחנו אפילו לא יודעים איך קוראים לה. אני אשאל את אילן. זה מעייף, ממש מעייף. תחשבו כמה קשה היא עובדת. רונה, קוראים לה רונה. מישהו צריך לבוא. ילדים! אני לא יודעת מה להגיד. שתדעי שזה ממש מעייף לנקות. אני יודעת. איך את מנקה את כל בית הספר בעצמך? זה באמת לא קל לה. היום תנוחי ואנחנו נעזור לך. רק רצינו להודות לך על העבודה הקשה שאת עושה פה כל היום. אתם ילדים מדהימים. תודה רבה לכם.